עד כמה הישראלים מרוצים מההתנהלות הכלכלית של הממשלה? מי הישראלים שנפגעו מהמשבר ועד כמה? כמה דחו תשלומים וכמה חושבים שיעברו את המשבר בלי קושי? כל השאלות האלה ושאלות נוספות עמדו במרכז סקר כלכלי מקיף שערכה עבורנו חברת הסקרים קנטר. ומה שבעיקר עולה מהסקר הזה הוא עד כמה המשבר פוגע בכולם, אבל כמה יש כאן ישראל א' וישראל ב'. עכשיו בואו נצלול לתוך המספרים. אחד הממצאים המפתיעים ביותר מהסקר הגיע כששאלנו אנשים האם לדעתם יש להחמיר במגבלות על אף הנזק הפוטנציאלי לכלכלה, או לחילופין להקל במגבלות למרות הסיכון לבריאות. רוב הנשאלים, 57%, חשבו שהכלכלה באה במקום השני ושמוטב להגביל. רק 27% חשבו שלא, שמוטב לפתוח ומה שיהיה יהיה. היתר לא ידעו להשיב. חשבנו שהתשובות אולי השתנו בהתאם לרמת ההכנסה של הנשאלים, אבל האמת שלא. שיעור דומה של נשאלים בכל רמות ההכנסה, מתחת לממוצע ומעליו, חשבו שמוטב להגביל את המשק למרות הנזק הכלכלי. עד כמה עמוקה הפגיעה הכלכלית? אז זה כבר תלוי מאיזו ישראל אתם מגיעים. תראו, בקרב הישראלים שההכנסה שלהם נמוכה מהממוצע, כמעט 70% מהנשאלים ענו שמשבר הקורונה כבר השפיע עליהם מבחינה כלכלית. לעומת זאת, בקרב הישראלים שההכנסה שלהם גבוהה מהממוצע, רק פחות מ-40% השיבו שהמשבר כבר הגיע אליהם. עכשיו, זה המון. אבל ההבדל בין שני המחנות האלה הוא שזועק לעין. מה שכן אגב, כששאלנו את השאלה הזו באופן צופה פני עתיד, האם אתם חושבים שהמשבר הכלכלי יפגע בכם בעתיד הנראה לעין, אז שם התברר שגם בקרב השכבות הגבוהות, יש מי שחושבים שלא לעולם חוסן. בקרב בעלי הכנסות מעל הממוצע, כמעט 40% חשבו שהמשבר יגיע גם אליהם בקרוב. אבל יש עוד כמעט 20% מהנשאלים, שהכנסתם גבוהה, שחושבים שהמשבר הכלכלי לא ייגע בהם, לא עכשיו ולא בעתיד. ולסיום, איפה אנחנו נמצאים בהשוואה למדינות אחרות? אז בחברת הסקרים קנטר שאלו את השאלה הזו, אם המשבר כבר פגע בכם כלכלית, בכל מיני מדינות. רק בברזיל, שיעור האנשים שהשיבו שהמשבר כבר פגע בהם, היה יותר גבוה מאשר ישראל. ביתר המדינות, מסין ועד ארצות הברית, אתם יכולים לראות, הפגיעה הייתה קטנה יותר. בשורה התחתונה, המשבר הכלכלי כבר כאן, אבל כרגע הוא מוגבל. זה נכון שהוא עלול לא להישאר כך לאורך זמן, אבל המצב הנוכחי מאפשר לממשלה להתמקד בסיוע למי שהכי זקוקים לכך במקום להתפזר. האם היא באמת תעשה את זה? מאוד בקרוב, כשהתוכנית הזאת תגיע לאישור הכנסת, נקבל על כך תשובה.